וואו! וואו! יואו! ארכימדס קודקוד, כאן קודקוד, אחרי שנה של מלחמה, גם בגזרה הדרומית, גם באיו"ש, ועכשיו בלבנון, ולמען כל אלה שקיפחו את חייהם ושילמו את המחיר הכבד, אנחנו לוחמי צה"ל, צנחנים במילואים, חטיבה 646, גדוד 466, משמינים בזאת כפר תינוק של האויב חיזבאללה. לא נאפשר במשמרת שלנו לאויב לאתגר את החיים החופשיים שלנו במדינה היקרה הזאת. נזכור את אלה ששילמו בחייהם, נמשיך להילחם לעד ונהיה מגני הארץ. כאן קודקוד, איפון להשמדת מחמורה, כפר תינוק של האויב. כאן קודקוד, אתה רשאי לפוצץ. קודקוד, כאן קודקוד, קבלו בעוד 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. יאללה, הלך לך, פאן. 4, 3, 2, 1. וואו! לא ראינו כלום. וואו!